יש לך שיער בפטמה? בנות. לא. בנות. לא. תגידי, הרגליים שלך קבוע באלכסון שהם יוכלו להיכנס לך לעקבים? לא, כי היא עושה בכוונה. היא פשוט עושה בכוונה, וזה לא הגיוני. את עושה בכוונה. לא גדל לי, מה אני אעשה? אני חושב את צוחקת עליי. לא, את צוחקת עליי ואת עושה בכוונה. היא שקרנית! היא שקרנית, זה לא הגיוני, זה פשוט לא הגיוני. את שקרנית. בסדר? אני לא התכוונתי להראות לך. לא? לא, אז למה הבאת אותו, אה? אני שמחה ש... שמחה? לא, איך הוא יכול לעשות לי את זה? שמחה, בוודאי שלא שמרת את זה לעצמך, כי אני בטוחה שזה מאוד הטריד אותך. ואיך הוא יכול להרשות לעצמך להשפיל אותי ככה? ואותך זה לא מטריד? מעולה! היא מחליט שאת וסוזי קראתם את המכתב הזה, את מישהו להתבשם. כמובן שלא. ואני למות מרוב בושה. תסתכלי בעיניים, אתה הרסת לי את החיים! תרים את העיניים שלך, תסתכלי בעיניים, ושהעיניים שלי יגנבו אותך עד היום שתמות! אני יודעת שעשיתי טעות שהשתכרתי, סבבה? אני יודעת. אבל אני הייתי חייבת שמשהו יעזור לי. כאילו, הייתי חייבת להתמודד עם האירוע הזה איכשהו, והייתי חייבת שמשהו יעזור לי. ואני יודעת שאתה הולך לשלוח אותי לכלא ל-21 יום, ווואלה, זה מגיע לי. אולי מגיע לי. אבל כשאני אחזור, אני רוצה לחזור לתפקיד שלי. מה את עושה פה? מה אני אמורה לעשות? אני רוצה לדבר איתך, אני דואגת לך. את לא דואגת לי, את דואגת לך. שאני לא אעשה את מה שאת רוצה. שאת כבר לא מחליטה עליי. נשמעת כאילו את בת 4. מאיפה את יודעת? מה, שאלת את סבתא איך הייתי? כי למיטב זיכרוני את לא היית שם בכלל כשהייתי בת 4. מה זה היה? התמחות או כבר תת? אז זה העניין, את נוקמת בי שלא הייתי שם? את רוצה להחזיר לי? רק תפגעי בעצמך. לא הכל קשור אלייך. את לא מבינה? זה אני והתינוק שלי. ואני אהיה אימא אחרת. בוא נתחיל מזה שאני אהיה אימא. את יכולה לענות, אנחנו סיימנו פה. אנחנו לא סיימנו פה, אנחנו אפילו לא התחלנו. תעני כבר. אני יודעת שזה מה שאת רוצה לעשות. תפסיקי לשחק להיות האימא עכשיו. תעני לטלפון. אולי שם עוד יש לך סיכוי.